מה קורה חבר'ה? זה פרק 60. נכון. עכשיו סתם רק לכמה זמן חקרנו במערות. נכון. אתה למטה. אוי, מישהו מסתורי הצטרף! ייי! מסתורי הצטרף, מישהו מסתורי. לא הייתי מסתורי. רגע. לא, יפה. ואני הולך להרוג אותך. שקרן, יושן. באמצע, אתה יושב ולשפוך. די, אסי, די. די, אתה לא רואה. איך אתה מזיז ראש שלי? די, אסי. די, אתה סתם תבזבז לי את זה. אסי, מה זה? היה מעלה את הנורא. כי לא שמרתי. ראיתם, אני לרד על זה וזה לא. הייתם. איירון בזה. Gold or 2 3, 4, 5, 6 gold. Upstairs, קדימה. הקבוצה שתצטרף. אסי, אני נכנס לתוכה, תפסיק להרביץ. די, זה מפריע לי. מה נשמע לכם? יש לנו עדיין 3 איירון ואנחנו חייבים להשלים את המגנים. אנחנו עושים את זה ואנחנו חייבים גם למלות את אנחנו חייבים למלות את המגנים. ולמה רק לך? אני ארביץ רק לך. ואם אתה רוצה אתה יהיה... אופסי, חשבתי זה עושה על השם שלך. אם אני בתוך משהו זה לא. אתה בסוף מרביץ לי, אתה מרביץ לי בוואי ואחר כך אתה מרביץ לי בתח. בן כל מה רק לך? מה, עכשיו זה לך, לא? למה לך קודם חייב תמיד? לא יודע, אני עשיתי קודם. מה נשמע? אז בשביל זה אני יכולה לתת לך 10 מכות. לא! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. מה קורה? מה קורה? כמה יש לך? כולה 3? 4, 1. אני כבר לא מגן עליך. כל מה שקורה הוא עמד לי גם ברחוב. הייתי חם. כל מה שקורה תראו, עשיתי את זה ארמון. פוליה. רגע, מה עשיתי? חרב פיקקס שווה. מה? איך יש לי קצת עץ? יא חרוב. איפה כל העץ? לא חצבתי הרבה. למה אתה לא חוצב הרבה? אתה שם מגער. אוי, שלום. יש לך את כל המגנים? כל מה שבא לי לעשות, שזה
יש לך את כל הרגלים? חכה, כן, יש לי. בא לי תראה. תחייך. כן, שכחתי. נו, אתה מסתיר! אתה חושב שאתה כאן רב. אין לך מספיק בשביל מכנסיים, יש כולה... ועכשיו תן לי. יש לך שבע. רגע, אני צריך להביא לך 5. נו, מה לקחת? אני אתן לך, רגע. לא, אני חייב עוד קצת, יותר מ5. 4, צריך 3. מה עושים לי טוב? מי רוצה חרב ומי רוצה שבת? שתינו חרב. יש לי רק 3. מה? מי לקח את כל האיירון? תן לי 3. מה אתה צריך? תן לי 3 פשוט. מה אתה צריך? פשוט תן לי 3, לא משנה מה אני צריך. מה אתה צריך? קודם אני צריך בפיקקס. תביא 2 בקרש. נו, תן לי כבר 3 איירון. זה לא איירון, זה פיקקס. אם היית זורק את זה היה יותר מהר. חסר לי רק... מה? מה זה? עכשיו אין לי יד. ולך יש. תעשה אם אתה רוצה מגולד. כן. אקס גולד. תביא מקלות. בסדר. 1, 2. מה אני אעשה? אתה יודע, מה אתה יודע? אתה למה? אתה לא צריך את זה. חרב איירון. לא! יש לך איירון 1 שם. איפה יש לי איירון 1? מה אתה מחרפן? יש לי אקס גולד. איפה יש לי איירון 1? בטבע, מה אתה צריך? למה אתה לוקח לי דברים כל הזמן? אתה זרקת אליי. בטעות ידפוק. אז למה אתה לוקח? היית מחזיר. החזרתי לך בטבע. לא, בא לי עכשיו. בא לי כאן. אני לא מחזיר לך בטבע. אני יותר טוב ממך כי יש לי יותר... כמה זמן צילם? לא יודע. זה עדיין מצלם. כמה זמן? לא משנה. ולא שמתי לב שאנחנו תלפים. קבל. מה? נו מה? יפה. איי. חשבתי שזה ענן. אז סיבתי ילדים. אנחנו מסיימים את הפרק. חכה.